השמיים, ודוד האבא של אבשלום, נמלך דיר שמיים מובס ומושפן, ככה זה בפוליטיקה. בטח דיר שמיים עמדו במחמיאותה, וואי וואי וואי, איזה באסה. ואז אבשלום פונה ליועצים ושואל מה הלאה. אבשלום מבקש עצה מאחיתופל, שאנחנו, לאחר מעשה יודעים שזאת העצה האחרונה שלו, קצת לפני שאחיתופל התאבד. מי זה אחיתופל? איזה מוניטין יש לי?